מה קורה חברים? רציתי להגיד לכם תודה רבה על כל ההודעות האהבות והמשמחות, אתם מרגשים אותי בלי סוף. רציתי גם לדבר על כמה הודעות שאני לא כל כך יכול לענות עליהן. אני רוצה להראות לכם דוגמה להודעה שקיבלתי. היי, רציתי לספר לך שבפנימיה שלנו בכל פעם כשמגיע לנו עונש, מקצצים לנו בדמי הכיס. בדיוק בשביל זה אני רוצה להכיר לכם את נציבות פניות הילדים. אני לא הגורם המוסמך שיכול לטפל בכם, אבל עליהם אפשר לסמוך. בזכותם, ילדים ובני נוער שחיים במסגרת חוץ ביתית או באומנה יכולים להתלונן באופן חופשי וסודי בלי לפחד שמישהו יפגע בהם. אתם יכולים לסמוך עליהם. המספר שלהם נמצא פה למטה, אתם יכולים לשלוח להם הודעה קולית, וואטסאפ, בכל שעה הם זמינים תמיד. אני שמרתי אותם עזרה. עזרה, גם חבר וגם נותן עזרה. לאנשים שזקוקים לעזרה, ואם אתם לא צריכים, אז אתם יכולים לשלוח הודעה גם בשם חבר או חברה שצריכים. אני רוצה לבקש מכם עוד משהו אחד קטן. תשתפו את הסרטון הזה. בטוח יש מישהו שצריך את זה. אוהב אתכם. תמשיכו לשלוח לי הודעות.